שלום לכם. היום אנחנו ממשיכים עם יחידה 8 ונסיים אותה. יחידה 8 היא יחידה מאוד כבדה ולכן לוקח לנו די הרבה זמן. אז נעבור. אוקיי. אז הכנתי כבר תזכורת של שני משפטים. אנחנו נתחיל במשפטים האלה. אם יהיו, אני מסתכלת על V, אפילו אם אני לא אגיד בהמשך, V תמיד מסמן מרחב לינארי ועל שדה F. אנחנו מניחים במשפט הראשון, בשני המשפטים הראשונים שרשמתי כאן, המימד של V סופי. זאת אומרת, אפשר לדבר על מימדים, כן? המשפט הראשון נקרא משפט המימד עבור התת מרחבים, כן? אפשר לרשום את זה, משפט המימד. עבור תת מרחבים, כי עוד מעט נלמד גם משפט המימד עבור עתקות לינאריות. אז הוא אומר את הדבר הבא, הוא מקשר בין המימד של הסכום, של שני תת מרחבים, למימד של U, של, מימד של W, המימד של החיתוך. אז המימד של U פלוס W שווה הסכום של מימדים, פחות למימד של U חיתור W. אולי זה מזכיר לכם מי שלמד אולי מתמטיקה דיסקרטית או שיש לו קצת מושגים מתורת הקבוצות, את הנוסחה שנותן מספר איברים בייחוד של שתי קבוצות, כן? המספר איברים בייחוד של שתי קבוצות זה מספר איברים בכל אחד מהקבוצות, פחות המספר האיברים בחיתור. אז אם קראתם את ההוכחה, אז שם משתמשים בדיוק בעניין הזה, כאשר מסתכלים על בסיסים שונים כדי להגיע למימדים. כן, ההוכחה מאוד יפה, עוד לא קראתם, כדאי מאוד. אוקיי, אז מסקנה 532 שנותן אפיון נוסף של הסכום הישר. אז V הוא סכום ישר של U ו-W. אם ורק אם V שווה לסכום של U ועוד W, זה אנחנו כבר רגילים, אבל במקום התנאי אחר, כמו יחידות של ההצגה או החיתור שווה וקטור האפס, כאן יש לנו יחס בין הממדים. אז זה ברור, כי אם U חיתור W שווה וקטור אפס, כן, אז הממד, מימד של מרחב אפס הוא אפס, ולכן הנוסחה הזאת. כן? אז המסקנה הזאת מאוד שימושית ומאוד מקלה על החישובים ועל ההוכחות. למשל ההוכחה שבה סיימתי בפעם הקודמת, היא הייתה קצת ארוכה, ואם משתמשים בממדים, אז זה עולה הרבה יותר בקלות, ונראה דוגמה כזאת. טוב, יש שאלות עד כאן? בואו נראה. כן. אוקיי, אז כאן אנחנו מדברים על ההקלטות של היום. אז אנחנו נתחיל דווקא בתרגיל שרציתי לפתור בפעם הקודמת, אבל לא הספקתי. עוד לא עוסק במשפטים שהזכרתי כרגע, אבל הוא עוסק במציאת מימד של תת מרחב. ובכן, אנחנו מניחים ש-V1, V2 עד VK, כאן יש משהו לא ברור, הם תת A, B, הם וקטורים במרחב לינארי Rn. אנחנו מניחים שלמשוואה הזאת יש פתרון יחיד, ולמשוואה השנייה עם B אין פתרון. ואנחנו צריכים למצוא את המימד של הספן של V1, VK ו-P. זהו. אז אני מקשיבה לכם, אני קוראת אתכם יותר נכון, אז אני ממתינה להצעות. תזכרו, כדי למצוא את המימד, הדבר ראשון זה למצוא בסיס, נכון? עכשיו, אם המרחב, בואו נקרא למרחב הזה, נרשום אותו, נקרא לו W, שיהיה יותר נוח לסמן. אז ברגע ש-W זה ספן של משהו, אז יש לנו קבוצה פורסת כבר, בסדר? אז צריך לראות אם הקבוצה הזאת במקרה היא בלתי תלויה לינארית. אז יופי, זה יהיה בסיס, אחרת אתה לראות, תראה להסתדר כדי להגיע לבסיס. אוקיי, מה אתם אומרים?
מה אפשר להגיד מאחד? תחשבו. אחד זה תנאי שראינו בעבר, אפילו בממן 11, כן? עבדתם עם הדבר הזה, אז אפשר להשתמש בתכונה הזאת. כמובן, אם זה במבחן צריך להוכיח מחדש, אבל אפשר להשתמש. אוקיי, מה קורה? אין רעיונות? טוב, אז בואו נתחיל, אולי תציעו דברים באמצע. אוקיי, יופי. אז VK בלתי תלויים לינארית. רן אומר VK בלתי תלויים לינארית, אני חושבת שאתה מתכוון V1 עד VK, יפה, כן? מהנתון 1, כן? נובע ש-V1 עד VK היא קבוצה בלתי תלויה לינארית, כן? זאת תכונה שראינו בעבר, הוכחנו כאן, זה הוכר בממן 11. שוב, אם אתם מקבלים את ה... אם אתם צריכים להשתמש בתכונה הזאת במבחן, אתם צריכים להוכיח מחדש, אבל אנחנו נסתמך על זה, אתם מכירים כבר את ההוכחה. יפה. אז יש לנו כבר הקבוצה הזאת בלתי תלויה לינארית. עכשיו, מה אני יכולה לעשות עם הנתון השני? אני יודעת ש-B... אין פתרון למערכת. אז מהנתון, בואו נחשוב, מהנתון 2, נראה מה אתם אומרים. נובע ש... מה אפשר להגיד על B? אוקיי, הוא לא פורס, זה נכון, זה לא פורס V1 עד VK, לא פורס את כל Rn. אבל אני לא כל כך מעוניינת ב-Rn, אני דווקא רוצה לדעת מה קורה עם W. מה אפשר עוד להגיד? זה אומר, נכון שזה לא פורס את Rn, זאת אומרת, זה לא פורס את Rn, זה אומר שבעצם... יופי, מצוין, אבידב. יפה מאוד. אוקיי, אז מהנתון 2 נובע ש-B לא, הוא לא צירוף לינארי. של הוקטורים V1 עד VK, כן? זה בדיוק מה שזה אומר. אי אפשר לרשום את B כצירוף לינארי של הוקטורים V1 עד VK. במילים אחרות, בשפה של ספן, אנחנו מקבלים ש-B לא שייך לספן של V1 עד VK. בסדר? אז מכאן, אז מה אנחנו יודעים? ש-V1 עד VK היא קבוצה בלתי תלויה לינארית, ו-B לא שייר לספן. אז מה אפשר להגיד על הקבוצה V1, VK ו-B? כן, אז רן, אתה צודק. אז הקבוצה הזאת היא בעצם בלתי תלויה לינארית. וזה מופיע בשאלה 74. אני חושבת שבפעם הקודמת הזכרתי את, את התכונה הזאת, כן? הגשתי שזה מאוד חשוב. בממנים ראינו את זה גם, כן? אבל עכשיו אתם לא צריכים להוכיח את... בממנים, אני חושבת שבממן 11 גם, הייתם צריכים להוכיח, אבל עכשיו יש לנו שאלה שבדיוק אומרת את זה, בניסוח טיפה אחר, אבל שקול למה שכתוב. יפה. אז אני חוזרת. אם יש לנו קבוצה בלתי תלויה לינארית ווקטור שלא נמצא בספן של הווקטורים האלה, אז הקבוצה שמתקבלת, שמוסיפים את V, את B ל-V1, VK, היא בלתי תלויה לינארית. אז זה פנטסטי, כן? כי זה בדיוק מה שרצינו, כן? הקבוצה הזאת, V1, VK, B, בלתי תלויה לינארית, היא גם פורסת את W לפי הגדרה של הספן. להגיד ש-W זה ספן של משהו, זה אומר שהמשהו הזה הוא קבוצה פורסת של W. יפה. אז מאידך, מהגדרת הספן, סליחה, V1 עד VK, B, היא קבוצה פורסת של W, ולכן בסיס ל-W. יופי. אז אם מצאתי בסיס, מה אני רציתי? את המימד, מספר האיברים בבסיס, זה בדיוק המימד. ולכן המימד של W
שווה ל-K ועוד אחד. בסדר? טוב. יפה. יפה. טוב, אם אני לא רואה שאלות מיוחדות, אז אם יש משהו תרשמו. בינתיים אני ממשיכה. אני ממשיכה עם השאלה הבאה. שאלה 2. נניח ש-U ו-W הם תת מרחבים של R3, ושניהם ממימד 2. המימד של U שווה למימד של W שווה ל-2. אוקיי? הוכח ש-U חיתור W שונה מוקטור ה-0. טוב. אני ממתינה, כן, שתגידו משהו. אבל בינתיים אנחנו גם יכולים לחשוב, בגלל שזה ב-R3, יכולתי לשאול אותה שאלה ב-R10, ואז התחושה הייתה אחרת, אבל כיוון שזה כתבתי ב-R3, אז אפשר לחשוב באופן גיאומטרי. באופן גיאומטרי זה די ברור. זה די ברור כי R3 זה המרחב, כן? R3 זה המרחב ושלושה מימדים, כן? להגיד שתת מרחב הוא ממימד 2, זה בעצם שזה מישור במרחב. מישור שעובר דרך הראשית. ו-W גם מישור כזה, כן? גם עובר דרך הראשית, כי זה תת מרחבים, ו-0 תמיד נמצא שם. אז החיתור של שני תת מרחבים, מי שיודע קצת גיאומטריה, מבין שהחיתור של שני תת מרחבים, יודע שהחיתור של שני תת מרחבים זה או ישר, או 0 נקודות, כאשר המרחבים מקבילים, אבל כאן זה לא יכול להיות, או שהם המרחבים שווים, נכון? אז אנחנו כבר בגיאומטרית, אנחנו מבינים שזה יהיה שונה מ-0. אז אנחנו נוכיח את זה עכשיו באופן אלגברי, עם מה שלמדנו היום על החיתור. אז נראה. אוקיי, אתם אומרים, ההוכחות שלכם די אינטואיטיביות. אתם פחות או יותר אומרים שזה ברור שזה מתקיים, כי ככה dimension של U שווה dimension של B, W שווה 2, אז ומימד 3, אבל צריך להוכיח את זה באופן מדויק, כן? ובנימוקים שלכם אני לא רואה משהו. זה לא ייתכן, זה לא ייתכן, אבל צריך להוכיח. אוקיי, הדר אומרת 5.32. 5.32, מה שהזכרתי קודם, כן, מתייחס לסכום ישר. אז כאן זה חזק, כי אם אנחנו רוצים להוכיח שהחיתור לא אפס, אז זה קצת חזק מדי. זה 5.31, ואת צודקת, ככה, בזה אנחנו נשתמש, כן, ברגע שאתם רואים משהו שמערב את החיתור או הסכום, אז כדאי לחשוב על משפט המימד. כן? אז לפי משפט המימד, אנחנו יודעים, אז תסתכלו על משפט המימד. משפט המימד פה, כן, מבטא, איך שכתבתי, את המימד של U פלוס W בעזרת המימדים האלה. אבל שימו לב, אם אני מעבירה אגף, את המימד של U חיתור W לאגף השמאלי, והמימד של U פלוס W המימד, סליחה, לאגף הימני, אז זה שקול, כן, בעצם לא להגיד, כן, שהמימד של U חיתור W שווה לחיתור של U פלוס החיתור של W פחות החיתור של U ועוד W, כן? זאת אומרת ששתי הנוסחאות האלה נכונות, כן? והן זהות, רק אנחנו מחליפים
את ה-U פלוס W ב-U חיתור W ולהפך, נכון? וכל הסימנים נשארים אותו דבר. אז לפי הצורר נשתמש בגרסה המתאימה. פה אנחנו רוצים משהו על U חיתור W, כן? אז נסתכל בגרסה האחרונה שרשמתי. זאת אומרת, המימד, וככה אתם רואים שזה יוצא ממש באופן מיידי, פחות המימד של U פלוס W, אוקיי? טוב, זאת אומרת, מה אני אעשה עם המימד? אם אני רוצה להוכיח ש-U חיתור W שונה מ-0, פשוט מאוד, כן? מתי U חיתור W יהיה שונה מ-0? מבחינת המימדים, כן? מה אפשר להגיד? מבחינת המימדים, להגיד ש-U חיתור W שונה מ-0, זה בעצם להגיד שהמימד של U חיתור W גדול או שווה ל-1. כן? זאת אומרת, נוכיח שהמימד של U חיתור W גדול או שווה ל-1. גדול או שווה, נכון? כולם מבינים? כי אחרת, אם זה שווה ל-0, כן? אנחנו יודעים שהמימד של מרחב ה-0 הוא 0. בכל מקרה אחר, אם זה שונה מ-0, אז יהיה גדול שווה ל-1, כי מימד מספר גדול שווה ל-0, כן? רגע, מישהו שואל רן. אוקיי, אוקיי, עוד לא, זה נכון, U פלוס W זה לאורך 3, אז רן, אנחנו נסתדר. אז בואו נמשיך. אוקיי, אז אני ממשיכה מכוכבית, כן? אז אני מקבלת dimension של U חיתור W שווה 2 ועוד 2 פחות המימד של U ועוד W, אוקיי? עכשיו, אני לא יודעת מה המימד של U פלוס W, כן? אבל מה שכן, כן, מצד שני, אני יודעת ש-U פלוס W הוא תת מרחב של R3, כן? אם הוא תת מרחב של R3, זה אומר שהמימד שלו, של U פלוס W, קטן הוא שווה ל-3, נכון? אוקיי, אז אם המימד של U פלוס W קטן הוא שווה ל-3, אז מינוס המימד שלו, זה יהיה גדול או שווה למינוס 3, כי מכפילים במינוס 1 משנים את הכיוון של האי שוויון. לכן, אני יכולה לרשום שהמימד של U חיתור W יהיה שווה ל-4, כן? תסתכלו, בואו נחזור אחורה. מכאן אני רוצה מינוס, אז זה יהיה גדול או שווה ל-4 פחות 3. אז פה זה לא שווה. גדול שווה ל-4 פחות 3, כן? וזאת כי המימד מינוס המימד של U פלוס W גדול שווה למינוס 3, אוקיי? וזה 1, ולכן המימד של U חיתור W שונה מ-0, זאת אומרת ש-U חיתור W הוא לא מרחב האפס. בסדר? טוב. אוקיי. יש שאלות? כן. אם משהו לא ברור, כן, בבקשה. אתם מוזמנים לשאול. טוב. עוד שאלה מאותו סגנון. יש וריאציות שונות מאותו... אותו רעיון. אז נניח עכשיו ש-U ו-W תת מרחבים של W, כאשר המימד של V שווה 5 והמימד של U1 שווה למימד של U2 שווה 3. השאלה היא כזאת, מה הן האפשרויות עבור המימד של שוב החיתוך, U1 חיתור U2. בסדר?
יש שאלות מהסגנון הזה, אם אני זוכרת נכון, בממח 04, כן? תוכלו לראות. אוקיי. אז אני אחזור לשאלה, עד שתגיבו. זה מבוסס על אותו רעיון, כן? זה די ברור. אז בינתיים, עד שאני אקבל תגובות, אני אתחיל לרשום. אז שוב, נכתוב משפט 531, כאשר אנחנו משתמשים בגרסה עם החיתוך. אוקיי? אז זה שווה לדימנשן של U1 פלוס דימנשן של U2 פחות המימד של U1 פלוס U2. ושוב, אנחנו מקבלים מיינר T, 3 ועוד 3, זה שווה ל-3, וגם זה שווה ל-3, זאת אומרת שאנחנו מקבלים 6 פחות המימד של U1 ועוד U2. טוב. מה זה W? בלבלתי. איפה? אולי קודם? יש שאלה אולי על התרגיל הקודם. בתרגיל הקודם היו לנו שאלה 2, U ו-W שני תת מרחבים, אוקיי? עכשיו אנחנו בשאלה הבאה, כן? אנחנו בשאלה 3. סליחה. אוקיי, אני רואה שפה טעיתי. אוקיי, תודה רבה. רציתי לשום, סליחה, U1 ו-U2. אוקיי, טוב. אוקיי. טוב. אוקיי, אז זה לא בדיוק תרגיל זה למה שהיה לנו. עכשיו, ההתחלה זה נכון, אבל בואו נראה, נמשיך. אנחנו נגיד ש-U1, כן, כמו קודם, כן, U1 פלוס U2 מוכל ב-W, ב-V, לכן המימד של U1 פלוס U2 קטן הוא שווה ל-5, ולכן מינוס המימד של U1 פלוס U2 גדול הוא שווה למינוס 5, ולכן המימד של U1 חיתור U2 יהיה גדול הוא שווה ל-6 מינוס 5 שווה 1. זאת אומרת שקיבלנו שהמימד של U1 חיתור U2 גדול שווה ל-1. טוב, האם זה מספיק? האם זה מספיק להגיד את זה? אם אני יכולה לקחת את כל הערכים האפשריים הגדולים מ-1. מה אתם אומרים? האם אני יכולה לקחת כל הערכים 1, 2, 3, 4, 5, 6, לא, עד 5, כי המימד של המרחב הוא 5. אז האם אני יכולה לקחת 1, 2, 3, 4 ו-5? מה דעתכם? אוקיי, הוא לא יכול להיות גדול מ-5, אז זה אומר שהוא יכול להיות 1, 2, 3, 4, 5. זה שזה קטן שווה ל-5, אני מסכימה. אבל, הייתי רוצה לקבל תשובה יותר מדויקת. זאת אומרת, האם אני באמת יכולה, כן, האם זה מה שאני שואלת אתכם עכשיו? האם אנחנו יכולים 1, 2, 3, 4, 5? ויש ערכים שאפשר לפסול. מה אפשר להגיד על החיתוך? על החיתוך בין שתי קבוצות אפילו. עם מה אפשר להשוות? מישהו יש רעיון? טוב, אז בואו נמשיך. מצד שני,
בעצם אנחנו לא יכולים פה לקבל את הכל, כן? ותכף תראו מדוע. אם אנחנו מסתכלים בעצם, אנחנו על ההגדרה של חיתור. אז אנחנו יודעים ש-U1 חיתור U2 מוכל ב-U1 וגם מוכל ב-U2. ולכן, לפי משפט 5.29, כן, אנחנו יודעים שהמימד של U1 חיתור U2 יהיה בהכרח קטן ושווה למימד של U1 וגם למימד של U2. במקרה הזה שניהם שווים. זאת אומרת שהמימד של U1 חיתור U2 קטן ושווה ל-3. וקיבלנו קודם שזה גדול מ-1, אז אנחנו קיבלנו את הגבולות האלה. זאת אומרת, קיבלנו שהמימד של U1 חיתור U2 יכול להיות בינתיים 1, 2, 3. אוקיי? זה ברור? בואו נגיד שזה לא תשובה מושלמת עד עכשיו, כי אמרתי שלפי החישובים, שזה האפשרויות שמצאתי, כן? אולי יש עוד הגבלות שאני לא ראיתי, ובעצם אני יכולה לפסול עוד ערכים, כן? יכול להיות ששתיים לא מתקבל, או שלוש לא מתקבל. אז כדי לבדוק מה האפשרויות, אם באמת כל האפשרויות קיימות, אז נציג דוגמה עבור כל אחד מהם, כן? אז נראה עכשיו. נראה שאלה באמת כל האפשרויות. קודם כל, שהמימד של U1 חיתור U2 שווה 3. האם יש מצב, דוגמה, כן, שהמימד הזה יהיה שווה? אז זה הכי פשוט. כן, כמובן, אם ניקר למשל, בואו ניקר דוגמאות עם V שווה R5. כן? כדי להראות שהמצב אפשרי, מספיק לתת דוגמה עבור כל אחד מהמקרים. וככה אני מוכיחה שהכל אפשרי. כן? אוקיי, אז אם ניקר למשל U1 שווה U2, ניקר תת מרחב ומימד 3, מה אנחנו מכירים? פשוט מאוד, ספן של E1, E2, E3, כן? הבסיס הסטנדרטי, אנחנו יודעים ש-E1, E2, E3 בלתי תלויים לינארית. זה קבוצה פורסת, לכן זה בסיס, ולכן כל אחד, כן? אז זה dimension של UI, כאשר I שווה 1, 2, שווה ל-3. ואנחנו באמת, כן, מקיימים את התנאים האלה. טוב, בואו נבנה דוגמה, כך שהמימד של החיתוך יהיה 2, כן? אוקיי, טוב, התגובות כבר לא מתייחסות למה שכבר דיברנו קודם. אוקיי, אז כאן בואו נגדיר למשל, אני רוצה להגדיר U1 ו-U2, שניהם ממימד 2, ממימד 3, והחיתור ממימד 2. זה פשוט מאוד. בואו ניקח ספן של E1, E2, E3. אוקיי? ניקח U2 שווה ספן של E1, E2. ככה אני מבטיחה שיהיה, לפחות החיתור יהיה ממימד 2, ואני אקח E4. אוקיי? טוב, אז זה, אני צריכה לבדוק עכשיו שכל ההנחות מתקיימות. אז זה ברור לפי השיקול הקודם, שמימד של U1 שווה למימד של U2 שווה 3. אוקיי? עכשיו נבדוק שהמימד של U1 חיתור U2 שווה באמת ל-2. אז נוכיח שהמימד של U1 חיתור U2 שווה ל-2. טוב, אנחנו רואים שיש שני וקטורים, אבל זה לא מובן מאליו שאין וקטור נוסף, כן? אנחנו צריכים להראות את זה, כן? אנחנו יודעים, אני חוזרת, שיש לפחות 2,
אבל לא ברור שזה בדיוק 2, אוקיי? אוקיי, אז זה מה שאני אומרת. ברור שהספן של E1, E2 מוכל ב-U1 חיתור U2, אוקיי? עכשיו, כדי לדעת את המימד של U1 חיתור U2, אני יכולה להשתמש במשפט המימד, כן? אז אני יודעת שהמימד של U1 חיתור U2, כן? זה יהיה פה. אז אני לא אכתוב, אתם כבר כתבתי מספיק היום. אני רק אומרת, dimension של U1, אני בניתי שזה יהיה 3, ועוד 3, כן? פחות המימד של הסכום, אוקיי? אז מי זה הסכום? הסכום, לפי הטענה שיש בנספר, השתמשנו הרבה בפעם הקודמת, כן, בנספר בעמוד 21, כן, שיהיה מדויק, אז זה שווה לספן של איחוד של הקבוצות הפורסות. זאת אומרת שזה E1, E2, E3 ו-E4, נכון? טוב, כל האלה הם בלתי תלויים לינארית, ולכן אני יכולה להגיד שהמימד של U1 פלוס U2 שווה 4. אוקיי, לכן dimension עכשיו נציב בכוכבית, כן? נציב בכוכבית, ואנחנו מקבלים שהמימד של U1 חיתור U2 זה 3 ועוד 3 פחות 4, זה בדיוק 2. טוב, אז יש לנו התת מרחבים האלה, תסתכלו. התת מרחב הראשון מוכל בתת מרחב השני פה, ולשניהם אותו מימד, לכן הם שווים. זה משפט 529, ציינתי בשבוע שעבר שהוא מאוד חשוב. אז הנה, דוגמה של שימוש בו. אז לסיכום, כן? U1 חיתור, המימד של U1 חיתור U2 שווה למימד של ספן של E1, E2. U1 חיתור U2 מוכל בספן E1, E2. לכן, על פי 529, U1 חיתור U2 זה בדיוק ספן של E1, E2. בסדר? טוב, הוכחתי קצת יותר ממה שרציתי. רציתי להוכיח שהמימד הוא 2. אז מפה זה היה כבר מספיק, נכון? וזהו, כן? אבל כאן אפשר להגיד הערה, ואני הוספתי כדי להגיד, להוכיח, שזה בדיוק הספן שראינו. אז זה רציתי לתת לכם דוגמה של שימוש ב-529, כן? ושתבינו שדברים שאתם מרגישים לפעמים באופן אינטואיטיבי, אז צריך לנמק אותם באופן מדויק, כן? טוב, אוקיי, המקרה האחרון, כן, שמימד של U1 חיתור U2 יכול להיות 1, אז אני משאירה לכם כתרגיל, בסדר? אתם כבר הבנתם, רציתי להראות לכם את הרעיון, אני חושבת שזה מספיק. טוב, אוקיי, אז בואו נמשיך. אוקיי, שאלה, כל החומר הזה בעצם מאוד רלוונטי למה שיש, החומר כשאנחנו דנים היום רלוונטי למשפט, למאמן 14, בסוף היום אתם יכולים, אם יש לכם כוח, אתם יכולים כבר לפתור את המאמן 14 כולו. כן, טוב, זה בדיחה, אבל אפשר באמת כבר להתחיל לחשוב עליו. אוקיי, שאלה 4, אני חושבת. אוקיי, זאת שאלה שהופיעה במבחן, כן, תוכלו לראות, ב-2003 ב', זה היה מועד 89. שוב, אני חושבת שזה בסגנון של שאלה 3 במאמן 14, כשאתם צריכים להגיש משהו. אז יש רעיונות דומים, כן? אז זה הולך ככה. אנחנו מניחים ש-V הוא מרחב לינארי,
ממימד סופי. תשימו לב, כן? כאשר אתם רוצים להשתמש במשפט המימד, תבדקו שבאמת מניחים שהמימד סופי. כי אם אין הנחה כזאת, אז אי אפשר להשתמש במשפט המימד. אפשר כמובן להשתמש עבור כל תת מרחב ממימד סופי. כן? אם יש לכם תת מרחבים ממימד סופי, אין בעיה. אבל אם לא מניחים באף מקום את הסופיות של התת מרחבים, אז אין מה לעשות. צריך להשתמש בדרך אחרת. אוקיי, אז השאלה היא כזאת. האם ייתכן שקיימים תת מרחבים U1, U2, U3 של V, כך ש U1 מוכל ממש ב-U2 ומתקיים V שווה U1 פלוס U2 וגם U2 חיתור U3 שווה וקטור האפס. רגע, שאני לא טועה. לא, אני לא ראיתי טוב. פה זה U1 פלוס U3. כאן זה U2, U3, ו-U1, שיהיה ברור, מוכל ב-U2. בסדר? אז זהו, זאת השאלה. אני מאוד הייתי רוצה שתציעו כן, רעיונות. אז כל פעם שאתם רואים מימד סופי ויש חיתור וסכום, אז כדאי מיד לנסות, לעשות משהו עם המשפט המימד, כן? טוב. אני ממתינה להצעות שלכם. אני רק רוצה להעתיק, כן, בצורה יותר נוחה את ההנחות. אז אחד זה יהיה U1 מוכל ממש ב-U2. מוכל ממש זה אומר שזה מוכל ושונה, כן? זה אומר ש-U1 מוכל ב-U2, והדגש זה שווה. אחד מוכל בשני וזה שונה. שתיים, מה עוד? ש-V הוא הסכום של U1 פלוס U3, ו-3, U2 חיתור U3 שווה וקטור האפס. כשיש סכום, כשיש חיתור ששווה לאפס, אז צריך להזכיר לכם, לתת להם לחשוב על משהו, כן? מושג נוסף. אז בואו נראה מה אתם אומרים. פטפטתי מספיק. כן, רן, אתה אומר שזה מכיל אחד ולא השני. תחשוב שבעצם ברוב הזמן המרחבים האלה הם אינסופיים. אז להגיד שמכיל וקטור אחד פחות מהווקטור השני, אם יש אינסוף וקטורים, אז זה לא כל כך, זה לא מספיק. אבל אני, מה שכדאי לחשוב יותר במושגים של מימדים. כי אז אתה יכול להגיד וקטור נוסף הוא מימד קטן יותר, כן? אז אפשר להגיד את זה, וזה בדיוק, זה טוב מאוד, שאתה יכול להגיד אם U1 מוכל ב-U2 ממש, אז אפשר להגיד שהמימד של U1 קטן ממש מהמימד של U2, כן? וזאת השפה המתאימה כאן, בסדר? נפריך את הטענה. האם קיימים? בינתיים, אז אתה רוצה להגיד, נניח שכן קיימים. אוקיי, בכל מקרה, אנחנו בסוג כזה של שאלות, מנסים להגיד, אם קיים כזה דבר, מה זה נותן? כן? איזה תנאים זה קורה? נכון? אז זה מה שקוראים תנאי הכרחים. אם אכן המצב, כן, אם יש כאלה, יהיו אחד ושתיים שלוש, אז מה זה אומר? ואז אם נגיע לסתירה, זה אומר שלא קיימים. אז זאת הגישה. אוקיי. אז
אוקיי, אז אם קיימים כאלה תת מרחבים, אז זה בעצם מה שאנחנו נמצא, זה מה שקוראים תנאי הכרחים, כן? אז מה אפשר להגיד? אוקיי, אז אני חוזרת על מה שאמרת, רן, בשפה של מימד, כן? זה השפה המתאימה. מ-1, למשל, אנחנו נראה, נגיד שהדימנשן של U1 קטן ממש מהדימנשן של U2. אוקיי? טוב, מה עוד? טוב, אז בואו נתקדם. קודם כל, אני רוצה לציין, כן, למה זה, אנחנו מקבלים את זה. זה בעצם בגלל 5.29, כן? כי 5.29 אומר שאם הם שווים, אז המימד של U1 ו-U2 שווים. ובאופן כללי, תמיד המימד, אם U1 מוכל ב-U2, המימד של U1 קטן שווה למימד של U2. אז אם הם שונים, אז הוא יהיה ממש קטן, כן? אז זה תוצאה מ-5.29. טוב, אז בואו נחזור לפה. פה, ב-2, יש לנו V שהוא שווה ל-U1 פלוס U3. האם הסכום הזה ישר? הרי יש לנו פה משהו עם החיתוך, נכון? ששווה ל-0. אז מה אפשר להסיק מזה? אז מ-3, כן? אנחנו יודעים ש-U1 חיתוך U2 חיתור U3 שווה 0. כן. טוב. ואנחנו גם יודעים ש-U1 מוכל ב-U2. אוקיי? אם U1 מוכל ב-U2, זה 1, אז זה אומר, בואו נסתכל על החיתוך. בואו ניקר את החיתוך עם U3 בשני אגפים. אז זה אומר ש-U1 חיתור U3 מוכל ב-U2 חיתוך U3. בצורה כזאת, אתם רואים, מופיע הנתון 3, אני אוכל להשתמש בנתון 3, וזה גם ייתן לי אינפורמציה לגבי הסכום הישר, הסכום פה. יש לנו סכום, ואנחנו טועים, האם זאת, זהו סכום ישר? אז כדי לבדוק אם זה סכום ישר, כן? אז אני צריכה לבדוק האם U1 חיתור U3 שווה 0. כן? יש עוד קריטריונים, אבל כאן זה הקריטריון שנראה הכי מתאים. אז כדי ליצור U1 חיתור U3, אז אני מתחילה מפה, אוקיי? זה המחשבה, זה מה שאני רוצה להראות לכם, איך הרעיונות מתגלגלים. כן? אני חוזרת, אנחנו רוצים לדעת מה קורה עם U1 חיתור U3, אז מסתכלים מיוחד חיתוך מוכל ב-U2, אפילו פה אנחנו יודעים, סליחה, שזה ממש מוכל, אבל כשלוקחים את החיתוך עם U3, אז יכול להיות שיש חיתוך שווה. זאת אומרת שזה לא עובר מאחד לשני, כן? אוקיי, אז U2 חיתוך U3, אנחנו יודעים שזה 0. תת מרחב שמוכל במרחב 0, אז זה יכול להיות רק, כן? 0. אז לכן U1 חיתור U3 שווה 0. ומאידך אנחנו יודעים ש-2, ש-V שווה U1 פלוס U3, כן? 2 זה V שווה U1 פלוס U3. השניהם ביחד, זה קריטריון שראינו בשבוע, במפגש האחרון, כן? זה מאפשר לנו להגיד ש-V שווה U1 ועוד U3. הנה, אז יש לנו כבר כמה הישגים. זה ההישג השני. זה ההישג הראשון. אז אנחנו יכולים עוד לגלגל את העניינים, כי פה אנחנו כבר בשפה של מימדים. אם אנחנו בשפה של מימדים, מה אנחנו יודעים לגבי המימדים במקרה כזה? אז מסקנה 5.32 שהזכרתי בתחילת השיעור, כן?
אז לכן אנחנו יכולים להגיד שהמימד של V זה המסקנה 532 שווה, איזה מרחבים? U1 ו-U3, נכון? אז שווה למימד של U1 פלוס מימד של U3. טוב, יפה מאוד, אוקיי? טוב. עכשיו מה עוד? אז יש לנו את זה, ומה עוד מה עוד? יש לנו כאן U2 חיתור U3 שווה 0. מה עוד אפשר להוציא מזה? U1, U2 חיתור U3 שווה 0, זה גם מזכיר את הסכום הישר. ה-2 זה הזכיר לנו את הסכום הישר בגלל הפלוס, אבל כאן אפשר להגיד גם, אולי יש איזה שהוא U2, אם U2 חיתור U3 שווה 0, אז הסכום U2 עם U3 הוא סכום ישר, כן? אבל השאלה, כן, אולי זה V, ואז נוכל עוד פעם להסיק כל מיני מסקנות לגבי הממדים, כן? אז כאן הסכום הוא אוטומטית ישר, כן? כי הסכום תמיד אפשר לדבר עליו ברגע שיש לנו שני מרחבים, שני תת מרחבים, סליחה, ואם החיתור הוא אפס, אז זה סכום ישר. אוקיי, אז האם V שווה U2 חיתור U3, כן? אז נבדוק האם V הוא הסכום הישר של U2 ו-U3. אוקיי, אז מכיוון שאנחנו יודעים שיש כבר החיתוך, אנחנו מספיק לבדוק האם V שווה U1 פלוס U3. כן? נשאר לבדוק האם V שווה ל-U2 ועוד U3. אוקיי. אנחנו יודעים עוד פעם ש-V שווה U1 פלוס U3. ידוע ש-V שווה U1 ועוד U3. וידוע גם ש-U1 מוכל ב-U2. נכון? אז עוד פעם, אותו דבר כמו קודם, זה משהו דומה. יש לי אינפורמציה על U1 פלוס U3, ואני רוצה אינפורמציה, כן, על U2 פלוס U3. ואני יודעת עוד פעם, משהו על U1 חיתור U2. אז בואו, אם U1 מוכל ב-U2, אם אני אוסיף בשני אגפים אותו תת מרחב, אז אני מקבל עדיין הכלה, כן? שוב, החלל ממש זה תמיד משהו מאוד עדין, זה כמו אי שוויון ממש, כן? שמוסיפים איזה משהו, יכול להיות שהדברים משתנים, כן? אז כאן אנחנו יכולים להסיק ש-U1 פלוס, אני רוצה מה אני רוצה? אני רוצה U2 פלוס U3. אז אני אוסיף U3 בשני הצדדים, ואני מקבלת U2 ועוד U3. אוקיי? אז אנחנו מגיעים לכך. יפה. אבל אנחנו יודעים לפי הנתון, איזה מספר? 2. לפי הנתון מספר 2, זה 2. אנחנו יודעים ש-U1 פלוס U3 שווה ל-V. אוקיי? אז מה הוכחנו? הוכחנו ש-V מוכל ב-U2 פלוס U3. אוקיי? אבל U2 פלוס U3 הוא תת מרחב בעצמו של V, כן? כי זה תת מרחב של V. אז כמו משפט הסנדוויץ', כן? U2 פלוס U3 הוא גם מוכל ב-V וגם מכיל את V. זה אומר שהוא שווה ל-V. לכן V שווה U2 ועוד U3. ויחד עם U2 חיתור U3 שווה 0, אנחנו מקבלים ש-V הוא הסכום הישר של U2 ו-U3. אוקיי, אז זה לא הסוף,
ולכן אנחנו מקבלים על פי 5.32, כי אנחנו מעוניינים במימדים, שהמימד של V שווה מימד של U2 פלוס מימד של U3. וזה הדבר האחרון. אז אם אנחנו מסכמים כל מה שקיבלנו, קיבלנו גם שהדימנשן של V שווה דימנשן של U1 פלוס דימנשן של U3. זה מה שהוכחנו. אוקיי, לכן, כן, אם אנחנו משווים את שני הדברים האלה, אנחנו מקבלים שהמימד של U1 שווה למימד של U2, וזה סתירה, כן? זה סתירה לאיפה ראינו את זה? בהתחלה, זה מה שאמר מהרעיון של רן, אז הוצאנו את זה, שבעצם בוא נקרא לזה כוכבית בירוק, ככה זה יהיה ברור, dimension של U1 קטן מ-dimension של U2. אז זה סותר את כוכבית שאומר ש-dimension של U1 קטן מ-dimension של U2. אז לכן לא קיימים כאלה תת מרחבים. התרגיל הזה באמת מוחכב בהתחלה, כשרק מתחילים עם הסכומים, סכום, סכום ישר, מימדים, אבל זה באמת תרגיל מאוד טיפוסי, כי אנחנו מערבבים כאן כל מיני שיקולים, סכום ישר, מימד, אכלה, אכלה ממש וכולי. בואו נראה אם יש הערות. אוקיי, רן, צדקת, השיטה שלך עבדה, אבל צריך לפתח. טוב, יופי, מצוין. מישהו, האורח שלנו אומר שיש אכלה של ממש. אכלה של ממש בהתחלה, אבל כשאני עוברת שלב כאן ופה, אז אני לא יכולה להמשיך עם אכלה של ממש, כי אני לא יודעת, האם הפעולה הזאת, כן, יכולה לגרום שכשאנחנו מוסיפים תת מרחב, מה אנחנו עושים פה? מוסיפים את התת מרחב U3, ומסתכלים על כל הסכומים שאפשר לקבל U1 ו-U3 וגם U2 ו-U3. אז יכול להיות שאז המצב משתנה ויש דבר, וייתכן שכאן יש שוויון, שמקבלים דברים אחרים שלא הייתה, לא יכולנו לקבל בלי U3, כן? אז העניין של מעבר, החלה, כן? החלה הזאת, במובן הרחב, אז היא תמיד נכונה. אבל אכלה ממש, אם רוצים להוכיח אכלה ממש, אז צריך להסתכל ולבדוק אם זה שווה, מה זה היה נותן, והאם זה יכול להיות, אבל אי אפשר לקבל את זה באופן אוטומטי. טוב, אז תסכמו, כן, תחזרו לתרגיל, כי הוא מאוד עשיר, מבחינה רעיונית, כן, המשפט 5.29, 5.32, ואיך להתנהג בכלל, מה לעשות בכל הנתונים האלה, איך להתאמן. הדבר שאני רוצה שוב לחזור אליו, זה פשוט, כשאתם מסתכלים על כל הנתונים, אז צריך לחשוב מה זה מזכיר לכם. קודם כל, אם יש מימד סופי, יש סחיתור ויש סכום, אז צריך ללכת למשפט המימד. עכשיו, אם יש סכום ואתם רואים איזה משהו ששווה לאפס, חיתוך, אז גם זה מריח סכום ישר, כן? אז ככה אפשר להתקדם לאט לאט, בסדר? אני מאוד ממליצה שתחזרו, תנסו לפתוח שוב את התרגיל. טוב, אוקיי, אז נמשיך. אוקיי, אז הנושא שאני רוצה לדבר עליו עכשיו, הנושא של קואורדינטות, כן? זה
זה הנושא הבא, הסעיף הבא, קואורדינטות. זה כלי חזק מאוד, מאוד חשוב, כן? נראה למשל טכניקה של מציאת בסיס לתת מרחב של FN, שראינו בפעם הקודמת בעזרת מרחב שורות, אז נוכל להשתמש בה כדי לחשב בסיס של תת מרחב כלשהו, זאת אומרת, תת מרחב של פולינומים, של מטריצות, ונעשה זאת בעזרת קואורדינטות. כן? זה מה שיאפשר לנו לעשות זאת. טוב, אז אני רוצה לספר כמה דברים. אוקיי, אז מה זה קואורדינטות? אני בטוחה שקראתם, אבל כדאי שנסכם דברים המרכזיים. נסתכל על B בסיס סדור. בסיס סדור, זאת אומרת לפי סדר מסוים, אני רושמת B, U1 על U2N. תשימו לב שאנחנו מדברים על בסיס סדור, רושמים עם סוגריים עגולות, כן, פה, ואם לא משנה לנו בסיס כלשהו, זה סימון של קבוצה, זאת אומרת עם סוגריים מסולסלות. אוקיי, אז דבר ראשון, לכל V ב-V, אנחנו יודעים שקיימים, כן, זה התכונות של בסיס, אלפא I, כן, I בין 1 ל-N, ב-F, סקלרים, כך ש-V שווה אלפא 1 U1 פלוס אלפא N UN, אוקיי? פה כמובן המימד הוא N, הוקטור, נסמן בצורה כזאת, את וקטור הקואורדינטות, זאת אומרת אלפא 1, אלפא 2 ואלפא n, זהו וקטור, כן, ב-fn, כן, וקוראים לו וקטור הקואורדינטות, כן, ביחס לבסיס הזה, כן, הוקטור קואורדינטות תלוי בבסיס שאנחנו בוחרים, כן. אז, אוקיי, אז בעזרת המושג הזה אנחנו מגדירים עתקה שנקראת פי, עתקת הקורדינטות, מ-V ל-FN. האמת אפשר גם להגיד פי B, כי זה יותר נכון לרשום פי B, כי היא תלויה ב-B, כל פעם שאני אקח B אחר, אז אני אקבל עתקה אחרת. ויש לה תכונות נהדרות. זה מה שאנחנו, היא בעצם עתקה לינארית, עתקת הקואורדינטות, היא לינארית. היא לינארית, זה מה שהייתם צריכים לקרוא להיום, כן? בתחילת יחידה 9, נותנים מהגדרה, אני אזכיר, זאת אומרת שהיא שומרת על החיבור ושומרת על הכפל בסקלר. ולכן, כן, פי בי שומרת על הצירופים הלינארי. זאת אומרת, מה זה אומר? שהתמונה של צירוף לינארי זה צירוף לינארי של התמונות, כן? אם יש לכם פי של למדה 1, V1 עד למדה K, VK, אז זה יהיה שווה ללמדה 1, פי של V1 פלוס למדה K, פי של VK. זאת אומרת, במילים של וקטור קואורדינטות, וקטור הקואורדינטות של צירוף לינארי, כן? וקטור הקואורדינטות של כל הסיפור הזה, הוא בעצם הצירוף הלינארי של וקטורי הקואורדינטות. זה מה שזה אומר, בסדר? אוקיי? טוב, אז זה לא הסוף, יש לה עוד תכונות. לא רק שהיא שומרת על הצירופים הליניאריים, אלא היא גם, היא חד-חד-ערכית ועל. מי שלא מכיר את הנושאים האלה, שהוא יסתכל ביחידה 1, כן, הוא לא זוכר, יש סעיף על פונקציות, ומזכירים מה זה פונקציה חד-חד-ערכית, פונקציה על, בסדר? אז בעצם
היא לינארית חד חד ערכית ולעל, זה מה שנקרא בהמשך, במפגש הבא, איזומורפיזם. בסדר? אז בזכות התכונות האלה, אז אנחנו מקבלים את התכונות הבאות. משפט 5.35 אומר את הדבר הבא, שאם V1 עד VK, כן? וקטורים ב-V הם בלתי תלויים לינארי, אז וקטורי הקורדינטות שלהם גם בלתי תלויים לינארית. וזה לא הסוף. ההפך הוא גם נכון. זאת אומרת, אם הוקטורים, וקטורי הקורדינטות בלתי תלויים לינארית ב-Fn, כאן זה ב-V, ופה זה ב-Fn, אז אפשר להסיק ש-V1 עד VK הם בלתי תלויים לינארית ב-V. וזה הכיוון שיהיה שימושית בשבילנו. כן? מישהו רוצה, אדר, את רוצה שאני אחזור לשקופית הקודמת? אוקיי. אוקיי? לזה את מכוונת, אדר? אני הגדרתי את ה... אני חוזרת, הגדרתי וקטור קורדינטות, עתקת הקורדינטות, כן? אז אמרתי שעתקת הקורדינטות שומרת על הצירופים הלינאריים, כן? זה המשמעות להיות לינארית. אני אמשיך, כן? ו... E וחד חד ערכית ועל. משפט 5.35 מאוד מאוד חשוב. ו... רגע, אני רציתי... איפה הספר? תסתכלו בספר, וגם אני, כי יש עוד משהו שרציתי לומר. כן, אז 5.34, כן, מה שכתבתי קודם כאן, זה נקרא, זה בעצם, פה זה 5.34, כן, התכונה הזאת, אוקיי? אז בגלל התכונה הזאת של אי-תלות, בעצם זה אומר שאנחנו, המעבר הזה נעשה על ידי פי בי, נכון? הקורדינטות זה בעצם פי בי. בגלל הלינאריות של פי ובגלל החד חד ערכיות של בי, אז אפשר להוכיח בקלות ש-V1 עד VK ב-V, פורסים את V, אם ורק אם, אפילו, אוקיי, V1 עד VK, הוקטורי הקורדינטות, פורסים את V. ומכאן אנחנו מקבלים שזה בעצם נכון עבור בסיס. זהו בסיס ל-V, אוי, פה זה לא V, זה Fn, נכון? זה Fn, וכאן זה יהיה בסיס ל-Fn, ופה בסיס ל-V. אם אנחנו עושים 3 ו-4 ביחד, אז אנחנו מקבלים ש-V1 עד VK יהיה בסיס של V, אם ורק אם וקטורי הקורדינטות יהיו בסיס, מהווים בסיס של Fn. אני דיברתי על זה על V, אבל אפשר כמובן להגיד אותו דבר עבור W, תת מרחב כלשהו של V, כי תת מרחב זה מרחב לינארי. ומכאן אנחנו מקבלים שיטה למציאת בסיס. אז זה השימוש הראשון, שיטה למציאת בסיס של תת מרחב W, כן? זה מוסבר בנספח, ואני אסביר עוד בכמה מילים. אז ככה זה הולך. אנחנו נניח ש-W, כן?
שווה ספן, נתון כספן של V1 עד VK. בסדר? מניע. אנחנו למדנו איך להגיע לזה. אוקיי. אז אפשר לעבור, עוברים על ידי התקת הקורדינטות, כן? אז קובעים איזה בסיס, מה שאתם רוצים, בסיס נוע, B של V, אוקיי? אז על ידי ההתקה הזאת, אנחנו עוברים לתת מרחב W tag הבא, שבעצם הוא הספן של V1 עד VK. עכשיו, מה היתרון? זה נקרא אמרה. אמרה ל-FN. מה היתרון? היתרון הוא שפה זה תת מרחב של FN. ובשבוע שעבר, כן, אנחנו למדנו איך למצוא בסיס ל-W tag, כאשר זה תת מרחב של FN, על ידי שימוש במרחב השורות, ניתן למצוא בסיס ל-W tag. אוקיי, אז נניח שמצאנו בסיס ל-W tag, נגיד W tag 1 עד W tag L. כן? אז מה אמרתי קודם? אם יש לי בסיס פה ב-FN, בתת מרחב של FN, אז אני חוזרת אחורה עם פי מינוס אחד, ההופכית של פי. כן? פי היא הפיכה, כי אחד חד ערכית ועל. אז עם ההופכית של פי אני חוזרת אחורה, ואז על ידי 4, על ידי חזרה ל-W, זאת אומרת, בעזרת פי מינוס אחד, מקבלים בסיס W1 עד WL של W. בסדר? אז אני חוזרת, זה פשוט מאוד. זה פה הפעלה של, כן, 5.34. מה היה לנו פה? ו-5.35, כן? למה 5.34 בגלל שזה שומר על, על הצירופים הלינאריים, ועובדה שפי חד חד ערכית, אז מקבלים קבוצה פורסת, ו-5.35 מקבלים קבוצה בלתי תלויה לינארית. 5.35 אומר שהמרה הזאת שומרת על ההתלות, בסדר? אז שניהם ביחד, נותנים לנו בסיס ל-W, בסדר? אז נראה עכשיו, אני מקווה שהבנתם, תחזרו על כל השלבים, זה ממש פשוט. ברגע שתראו דוגמה, אתם תבינו מיד. אני רוצה לציין שבאתר, כן, תמיד אני מזכירה את זה, כי אני חושבת חבל לא להשתמש בהם. אני מתכוונת לפתרונות של הממנים של הסמסטר 2010 א'. תסתכלו בממן 14 ויש שאלות טכניות מהסגנון הזה שמוסברות כפי שהייתי רוצה שתסבירו אותם כשתכתבו את הפתרונות, ואתם רואים שם את כל התהליך, אוקיי? יש שאלות? באחד הכוונה לבסיס או לקבוצה פורסת. מה זה אחד? עוד אחד? לא, אני חושבת שאתה לא מתכוון לזה. כאן זה קבוצה פורסת. ברגע שלא אומרים ספן של משהו, זה אומר שמשהו זה קבוצה פורסת. לכן במקום לקרוא ל-K, אני עברתי ל-L, כן? כי זה לא בהכרח, אולי L כמובן קטן שווה ל-K. כן? כדי למצוא קבוצה פורס, בסיס, זאת אומרת, קבוצה, אם זה כבר בסיס, אז אין לי מה לעשות. יש לנו כבר קבוצה פורסת, בלתי תלויה לינארית, זה בסיס. כל העניין הוא שאם זה לא קבוצה בלתי תלויה לינארית, אנחנו צריכים לעשות את זה.
אגב, אפשר להשתמש, כן? הערה, כן? עוד הערה. הערה נוספת, כן? שימוש, שימוש בקואורדינטות, באמרה הזאת, יותר נכון. לבדיקת התלות, כן? לפי 5.35. נגיד שיש לכם כמה פולינומים, ואתם רוצים לבדוק אם הם תלויים או בלתי תלויים, אז אתם רושמים בשורות את הקואורדינטות שלהם לפי בסיס שאתם קובעים. בדרך כלל נוער לקחת את הבסיס הסטנדרטי, אבל צריך להגדיר. תגידו את זה בעבודה, שאתם, בתרגילים שאתם רושמים. ואז אם הוקטורים האלה, וקטורי שורות, אתם מדרגים את המטריצה, ואם אתם מקבלים מטריצה מדורגת ללא שורת אפסים, זה אומר שהקבוצה היא בלתי תלויה לינארית. אם יש שורת אפסים, זה אומר שהם היו תלויים לינארית. כן? עוד שאלות? אוקיי. טוב, אז בואו נראה דוגמאות של הדברים האלה. שאלה. נמסו בסיס לתת מרחב W של R4X המוגדר על ידי, אז W זה יהיה אספן של 2X בשלישית פלוס X בריבוע מינוס 7X מינוס 7 X בשלישית פלוס 2X בריבוע מינוס 2X פלוס 1 ואחרון X בשלישית פלוס 3X בריבוע מינוס X ועוד 4. אז זה בדיוק מה שהסברתי קודם, כן? זה הדוגמה הכי ישרה שאפשר, כן? פתרון. המימד של V פה זה, כן? זה V. המימד של R4X הוא 4, נכון? אז על ידי המראה נעבור בעזרת העתקת הקואורדינטות נעבור ל-F, ל-R, 4. בסדר? זאת אומרת, לכל וקטור אנחנו, לכל אחד מהפולינומים פה, כן, אנחנו נתאים וקטור הקואורדינטות שלו לפי בסיס סטנדרטי. למשל, לפי בסיס של R4X, אז נבחר בסיס סטנדרט. בסדר? רגע, יש שאלה. אבל הקבוצה הזאת, רן, הקבוצה הזאת, כן, פורסת את W, לא את כל המרחב. פה יש שלושה וקטורים. אם יש לנו שלושה וקטורים בקבוצה פורסת, זאת קבוצה פורסת של W, אז אנחנו יכולים כבר להגיד שהמימד של W הוא קטן שווה ל-3, נכון? המימד הוא הקבוצה פורסת מכילה מספר האיברים בקבוצה פורסת, תמיד גדול הוא שווה למימד, כן? ראינו בעבר ב-Rn, וזה עדיין נכון במרחב לינארי כלשהו. אני חוזרת, מספר האיברים בקבוצה פורסת מכילה, הוא לפחות המימד של המרחב. ומספר הוקטורים בקבוצה בלתי תלויה לינארית הוא קטן או שווה למימד של המרחב. אז אם אנחנו יודעים פה שבקבוצה, זאת קבוצה פורסת של W, אז אנחנו יודעים שהמימד של W קטן שווה ל-3. אוקיי.
אוקיי, אז נבחר את הבסיס, נקרא E שווה למשל X בשלישית, X בריבוע, X ו-1. חשוב לציין, אז בואו נמשיך. אז נסתכל על הנמצא בסיס ל-W tag שווה לספן. נגיד שהראשון זה U1, U2 ו-U3, זה יחסוך כתיבה, אז זה יהיה U-Tag 1, לא, סליחה, אני אכתוב ככה, וקטורי קורדינטות U1B, U2B ו-U3B, נכון? וזה מוכל ב-R3, וכאן R3, לא, R4. R4 ובעזרת, אז אני אמצא את זה בעזרת מרחב השורות. אז זו טכניקה שאני כבר, אני הסברתי אותה כבר בשבוע שעבר. אז בשורה הראשונה, כן, נרשום U1, U2, U3. עכשיו U1, כן, מתחיל ב-2, כן, על 2 זה לא נורא, אנחנו אוהבים להיות שיהיה 1, אז אני אכתוב U2, זה לא משנה, כי פה זה בסיס, אנחנו לא, בסיס זה קבוצה, זה לא משנה מה הסדר של האיברים. אז כאן אני ארשום U2, כן, U1 ו-U3, כן, וככה זה חוסך שלב בדירוג של המטריצה. אז אני מקבלת 1, 2, מינוס 2, 1, 2, 1, מינוס 7, מינוס 7, 1, 3, מינוס 1 ו-4. אני מדלגת על הדירוג, הוא פשוט ביותר. אנחנו מקבלים 1, 2, מינוס 2, 1, 0, 1, 1, 3, 0, 0, 0, 0. אוקיי? טוב, אז כאן אני רוצה להוסיף קצת מעבר למה שאנחנו רוצים. אני רוצה להתייחס להתלות. אם למשל הייתי רוצה לבדוק רק את ההתלות, כן? האם הוקטורים האלה תלויים או בלתי תלויים, אני כותבת אותם בשורות, וכאן אני מקבלת שתי שורות שונות מ-0, נכון? במטריצה מדורגת. אז זה אומר ששתי השורות האלה הן בלתי תלויות לינארית, כן? והן מהוות קבוצה בלתי תלויה לינארית. זאת אומרת שהמימד של מרחב השורות, נגיד שזה A tag וזאת A, אנחנו יודעים שמרחב השורות של A שווה מרחב השורות של A tag, אז יש להם אותו מימד. אבל לפי מה שאני רואה ב-A tag, המימד של מרחב השורות של A tag, כן, הוא 2, ולכן גם מימד של מרחב השורות של A, כן? ולכן שלושת הוקטורים האלה הם תלויים לינארית, כן? טוב, אוקיי, כי מספרם גדול מהמימד, כן? קבוצה בלתי תלויה לינארית מכילה לכל היותר שני וקטורים. טוב, אוקיי. זה כל מיני חזרות על דברים שונים שכבר אמרנו עוד ועוד. אוקיי, אז אני חוזרת למה שאני רוצה, כן? לכן קיבלנו בסיס, בסיס ל-B-Tag, ל-W-Tag, הוא למשל, כן, B-Tag שווה, אני לא צריכה בסיס סדור פה, בסיס סדור זה רק לקורדינטות, אבל פה אנחנו לא עם הקורדינטות. אז לכן אנחנו יכולים לכון 1, 2, מינוס 2, 1, 0, 1, 1, 3. ולכן, על פי 5.34 ו-5.35, נסיק ש-B בסיס ל-W, אז R אני מקבלת את B, אני רושמת את B מהווקטורים האלה, זאת אומרת שאני מסתכלת על הווקטורים האלה כווקטורי קורדינטות לפי בסיס B, E, כן? בסיס E, איפה E? פה, כן?
אז זאת אומרת שאני כותבת את הוקטור שמתאים לזה. זאת אומרת, x בשלישית ועוד 2x בריבוע וכולי וכולי. אז x בריבוע, איפה זה? פלוס 2x בריבוע, x בשלישית פלוס 2x בריבוע מינוס 2x ועוד 1, x בריבוע פלוס x ועוד 3. בסדר? טוב, אז זהו. זה כל הסיפור. כן, אז אני מקווה שזה ברור. ואתם רואים עד כמה זה נחמד, כן, יעיל. שאלות? אוקיי, אז אני רואה שהוספתי עוד סעיף, אז בואו נקרא לסעיף הזה, זה היה סעיף א', כן, ועכשיו אנחנו נקרא, נעבור לסעיף ב', כן, אם כבר עשינו חישובים, אז ננצל אותם כדי להוסיף סוג אחר של תרגיל. אני עשיתי גם דבר דומה, כן? בסוף המפגש הקודם. אבל עכשיו אנחנו נשתמש במשפט 532, מסקנה 532, ותראו שזה הרבה יותר טוב. אוקיי, אז למצוא תת מרחב U של R4X ש-R4X, עשינו דבר דומה ב-Fn. ועכשיו אנחנו עושים במרחב פולינומים. U סכום ישר W. טוב, אוקיי. אז נו. אולי תציעו משהו? בבקשה, אני ממתינה קצת. מה הצעות? מה אפשר לעשות? מה אפשר להגיד אם יש W כזה? באיזה כיוון אפשר לחפש? מה אנחנו יכולים להגיד על המימד של W? מה נתן להגיד על מימד של W? אוקיי, אז אני אתחיל את התרגיל כי הזמן עובר. אוקיי, אז לפי מסקנה 532 צריך להתקיים שהמימד של R4X שווה למימד של U ועוד למימד של W, נכון? מימד של W אנחנו יודעים, כן, לפי החישוב הקודם, שבעצם המימד של W 2, כן? זאת אומרת שהמימד של U שווה ל-2, אוקיי? טוב, אז אנחנו צריכים למצוא תת מרחב ממימד 2, כן, שמקיים את הדבר הזה. אוקיי, צריך להתקיים גם ש-R4X שווה U פלוס W, כן? כדי להגדיר U מתאים, כן? אז מאוד נוח להשתמש בספן. זאת אומרת שנגדיר את U כספן של משהו. אז אנחנו רוצים שהוא יהיה מימד 2, אז בואו ניקח משהו שזה יהיה בסיס כבר, ניקח שני וקטורים בלתי תלויים לינארית, השאלה איך. האם יש משהו? או יופי, יש תגובות. אני לא צריכה מטריצת מעבר. המטריצה הקודמת, כן, אבל בסדר, אפשר להגיד שזה בעצם מטריצת מעבר בין בסיסים של הארבע. נכון, נכון. אנחנו נשתמש במטריצה, אפשר לקרוא לה מטריצת המעבר, אתה צודק. כן, אנחנו נחזור קצת אחורה. אוקיי, קודם אני רוצה להסביר.
אני אסתמך על הטענה של המספר, כן? אני יודעת ש... אם U, כן, זה ספן S, ו-W, ספן T, כן? אז U פלוס W זה הספן של S איחוד T, אוקיי? טוב, אם אני רוצה, כן, שה-U פלוס W יהיה R4 של X, אז כדאי שפה S איחוד, אני אבנה את S, אני אגדיר את S, כך ש-S איחוד T יהיה בסיס של R4 של X, ואז אני אוכל להסיק מיד ש-U פלוס W זה R4 של X, בסדר? אז אנחנו, זה המחשבה, אז נגדיר את S, כך ש-S איחוד T בסיס ל-R4X, בסדר? טוב, אז בסיס ניקח, כן, T בסיס של W שכבר מצאנו, כן? מצאנו פה בסיס, אבל כדי לעשות את כל התהליך, עדיף לעבוד ב-F4, ב-R4, ואחר כך על ידי מעבר עם הקורדינטות נחזור ל... נחזור לפולינומים. אז השתמשנו, התבדתי, אם הנה, כן? אז כאן זה בדיוק מה שמעניין אותנו, כן? בואו נקרא איזה כוכבית, כן? אז זה מה שאמר אבידב. כאן נשלים, יש לנו קבוצה בלתי תלויה לינארים ב-R4, שבמעבר הופכת להיות בסיס של W, נשלים אותה לבסיס של R4, ואז את הוקטורים האלה שנוסיף יהיו הבסיס ל-U, ובצורה כזאת אנחנו מקבלים ש-S איחוד T יהיה בסיס של, של המרחב כולו. בסדר? אז אני חוזרת לזה. אז נשלים את המטריצה כוכבית למטריצה שקולת שורות, למטריצה שקולת שורות למטריצת היחידה, כן? זאת אומרת שיש לנו, היה לנו 1, 2, מינוס 2, 1, 0, 1, 1, 3, כן? זה נתן את הבסיס ל-W מקודם, אז עכשיו אני מוסיפה פה 0, 0, אני רוצה מטריצת מדורגת, כן? כדי שתהיה סקולת שורות עם מטריצת היחידה. פה זה יהיה 0, 1, 1, 0, סליחה, 0, 0, 1. וזה ייתן לי, אני, על ידי המרה, כן? על ידי המרה כמו קודם, אז אנחנו נקבל מזה בסיס ל-U, אוקיי? אז נגדיר אז לכן נגדיר U שווה ספן של X1, כי X זה הוקטור שיש לו קואורדינטות 0, 0, 1, 0, לפי הבסיס הסטנדרטי, ו-1 הוא הפולינום שיש לו קואורדינטות 0, 0, 1, לפי הבסיס הסטנדרטי. בסדר? אז בזה אנחנו מסיימים, כן? כן? נגדיר ובודקים, זה בכל זאת צריך לבדוק, כן? U פלוס W שווה ספן של כל מה שהיה קודם, כן, מה היה? X בשלישית פלוס 2X מינוס 2X פלוס 1, X בריבוע פלוס X פלוס 3, X 1, זהו בסיס, לפי מה שעשינו קודם, של R4X, כן, ולכן זה שווה ל-R4X, כן. אז כפי שאמר אבידב, אפשר להסתכל על המטריצה הזאת כמטריצת מעבר בין שני בסיסים.
אפשר להגיד גם פשוט שזה קבוצה בלתי תלויה ליניארית, שבסיס ב-R4, ולכן זה בסיס ב-R4X. בשתי הדרכים זה בסדר גמור. טוב, אוקיי, אז... כן, נכון, נכון. אוקיי, גם רן, אתה צודק. אוקיי, אז בואו נמשיך. אני רוצה להגיד מילה על מטריצת מעבר. אני חוזרת לתיאוריה. אז אם יש לנו B ששווה U1 עד UN, בסיס סדור, כן, של V1, סליחה. אני רוצה פשוט לשמור על אותם סימונים כמו בספר. שם אומרים B tag, אבל אני לא אוהבת. U1 עד UN, כן, הם בסיסים ל-V, כן? ונניח שאנחנו מכירים את הקורדינטות לפי B, ואנחנו רוצים לדעת מה הקורדינטות לפי C, כן? ידוע עבור V כלשהו, כן? את הקורדינטות לפי B, ומה הם, כן? מה הם הקורדינטות לפי C, כן? זה הבעיה. זה נקרא בעיה של שינוי בסיס, כן? קוראים לזה גם שינוי בסיס. אז איך לעשות, בסדר? אז מגדירים מה שנקרא מטריצת המעבר, כן? ומשתמשים, כן? זה חמש, הכל כתוב בספר, 530, 540, 537, כן? ואנחנו יכולים לרשום את הנוסחה. שהקורדינטות לפי B שווה M כפול הקורדינטות לפי C. כן? פה שימו לב, זאת מטריצת המעבר. וכאן, זה מה שקוראים בדרך כלל בין הקורדינטות, אפשר להגיד שזה החדשות, כן? זה מה שאנחנו לא יודעים. וכאן זה הקורדינטות, כאילו, הישנות, במחאות, כן? טוב, אז שימו לב שפה בנוסחה הזאת אנחנו מבטאים את הקורדינטות הישנות בעזרת החדשות, כן? אז תכף נראה איך עושים את החישוב. פשוט אני רוצה להסביר איך בנויה M. אז ב-M מטריצת המעבר, כן? היא מעבר מ... B ל-C, מהבסיס הישן לחדש. זה אומר שאנחנו, כשאומרים V ל-V, זה אומר שאנחנו יודעים C זה U1, UN. זה אומר שאנחנו יודעים את הקורדינטות של U1, U1, U2 עד UN, לפי הבסיס הישן. והמטריצת המעבר היא בנויה בצורה כזאת. בעמוד הראשונה הקורדינטות של U1, של U1 לפי B, של U2 לפי B, וככה של UN בפי B. בקיצור, בעמודות של מטריצת המעבר, הם וקטור הקורדינטות של הוקטורים של הבסיס החדש לפי הבסיס הישן. כן? הקורדינטות לפי הבסיס הישן של הוקטורים בבסיס החדש. אוקיי? כי U1 וב-C, כן? פה זה U1 עד U, UN. אוקיי? טוב. אז אוקיי, אז בואו נראה דוגמה. אז שאלה. נגיד ש-C שווה 1, X פלוס 1, X פלוס 1 בריבוע. כן? אז קודם כל הוכח שזה בסיס ל-R3X. 2 יהי P של X שווה AX בריבוע פלוס BX פלוס C. מהו וקטור הקורדינטות של P של X לפי בסיס C. בסדר? טוב, אז ככה,
כדי לבדוק שזה בסיס, אז אפשר להגיד ככה, כן? יש לנו ב-C שלושה וקטורים, ולכן מספיק לבדוק אי תלות. אוקיי, אז כדי לבדוק אי תלות של C, נשתמש במרחב השורות של מטריצה. אז איזה מטריצה? שאנחנו נעשה המרה כמו קודם. אוקיי? ניכר E שווה למשל X בריבוע X1. אוקיי? אנחנו רוצים לבדוק את ההתלות של הוקטורים האלה, אז שיהיה יותר נוער. אני יכולה לרשום אותם איך שאני רוצה. פה אני, החשיבות של הסדר מופיע בקורדינטות, כשאני רושמת קורדינטות. אבל אם אני רוצה להסתכל על ההתלות, זה מושג שתלוי בקבוצה, לא בסדר. אז אני יכולה לרשום בצורה נוחה לי. אז כאן אני רושמת, נגיד שזה U1, U2, U3, אז אני רושמת U3, U2, U1. תכף תבינו למה. אז זה הקורדינטות פה, כן? אז אני רושמת 1, 2, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1. זו מטריצה מדורגת, כן? היא שקולת שורות למטריצת היחידה, ולכן, כן, הוקטורים בלתי תלויים לינארית. כי ב-R3 הם בלתי תלויים לינארית, אוקיי? כאן קיצרתי קצת את כל ההסברים. הסברתי את זה כבר כמה פעמים היום. ואנחנו תמיד בסוף קצת יותר לחוצים. אוקיי, אז ב', כן, אנחנו נשתמש במטריצת המעבר. אז הקורדינטות של P של X לפי E שוות ל-M כפול הקורדינטות של P של X, כן, לפי B. אוקיי? זה מה שאמרתי קודם. כן, פשוט אני מחפשת את המספר, זה 538 נדמה לי, כן, אם אני לא טועה. אוקיי, אז מהי מטריצת המעבר? מטריצת המעבר היא מעבר, כאשר בנוסחה הזאת, כן, אם אני כותבת את הנוסחה בצורה כזאת, אז מטריצת מעבר מ-E ל-B, אוקיי? אז בעמודות אני רושמת את הקורדינטות של U1, U2 ו-U3. כאן זה חשוב, כן? לרשום לפי הסדר, מפני שאנחנו מדברים על קורדינטות, זה לב העניין, כן? אז פה אני מקפידה, U1 לפי E, לפי E ולפי E, כן? זה ההגדרה. ולכן אנחנו מקבלים, הוקטור הראשון זה 1, אז זה יהיה... 0, 0, 1, כן, זה לא כזה יפה, אבל פשוט אני רוצה להסביר מה זה. אוקיי, בואו נרשום את זה גם יותר יפה. אוקיי, אז זה הוקטור, הקורדינטות של 1, אחר כך יש לנו וקטור x פלוס 1, אז זה יהיה 0, 1, 1, ואחרון זה 1, 2, 1, כן, לפי הבסיס שקבענו. אז כדי לחשב, אוקיי, ושכחתי לומר שהקורדינטות של P של X לפי E הם, כן, A, B, C, כן? אז יש לנו A, B, C. אז כדי לחשב את P של X, את הקורדינטות של P של X לפי B, יש שתי אפשרויות. אני יכולה להגיד, ש-P של X, B, זה M מינוס 1, P של X, E. כי הרי, לא אמרתי את זה קודם, אבל מטריצת המעבר, כן? מטריצת המעבר היא מטריצה, אני לא מוצאת איפה זה עכשיו. טק, טק, טוב, אני לא יודעת. איפה הזכרתי את זה? אוקיי, מטריצת המעבר, כן? M, היא הפיכה, ו-M מינוס 1 היא בעצם מטריצת המעבר מ-C
ל-B. כן? אז אלה גם תכונות חשובות. אז לכן פה אני יכולה להפור בצורה כזאת. זאת אומרת, אנחנו יודעים מה זה P של X, הקורדינטות האלה, A, B, C, ולהכפיל בעופרית. זאת אומרת, לחשב את העופרית ולהכפיל, ואנחנו מקבלים את זה. או דרך יותר פשוטה, לפתור את המערכת הבאה. M, נסתכל על זה, כן? לפתור את המערכת, נגיד, כוכבית. פה. זאת אומרת, M, הקורדינטות של P של X לפי B, אני אקרא להן אלפא, בטא וגמא. M כפול אלפא, בטא, גמא שווה A, B, C. כן? כאשר אלפא, בטא, גמא הם הנעלמים. וזה הרבה הרבה יותר קל. אז תעשו את החשבון, כן? הנה M, כן? ואתם M פה, ואני צריכה להוסיף פה A, B, C, כן? ומדרגים. אני מצאתי 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. תעשו את החשבון. תבדקו אם לא טעיתי. בטא מינוס 2 אלפא ואלפא. ולכן הקורדינטות של P של X לפי B הן אלפא, בטא מינוס 2 אלפא ואלפא מינוס בטא פלוס גמא. כן? אוקיי, זה הכל, סליחה. הרעיון לא מסובך, פשוט צריך לעשות את החישובים כמו שצריך ולהבין טוב את ההגדרה של מטריצת המעבר, כן? לא להתבלבל. אוקיי, אז בדקות, ברבע השעה האחרון, אנחנו נדבר על דרגה של מטריצה. ובזה נסיים. היום הייתי אופטימית, חשבתי שאולי נוכל להתחיל את ההעתקות לינאריות, אבל אין דבר. נצטרך לעשות את הכל בשבוע הבא, כן? העתקות לינאריות, תלמדו את כל יחידה 9 לשבוע הבא. אוקיי, אז דרגה של מטריצה. אוקיי, אז מה זה? אז מסתבר שהמימד של מרחב השורות, נגיד שיש לנו מטריצה, כן? מסדר M על N, מעל שדה כלשהו. אז מסתבר שהמימד של מרחב השורות שווה למימד של מרחב העמודות, כן? תסתכלו איך עושים את זה, זה חשוב, מוכח בספר, אוחר בספר. אוקיי, אז המספר המשותף, רושמים אותו רו של A, והוא נקרא הדרגה של A. בסדר? שימו לב, שני המרחבים האלה אותו מימד, אבל המרחבים האלה בדרך כלל שונים זה מזה. דבר שני, יש כל מיני תכונות של הדרגה, חשובות ביותר. אני לא יכולה להגיד את כולם, תסתכלו בספר, הן כולן מרוכזות מן השאלות 108 עד 112, כן? תסמנו אותם, ביום המבחן זה יהיה חשוב שהם יהיו מולכם. טוב, מה שאני יכולה להגיד גם צורה אחרת, ראש של A זה בעצם מספר השורות, כן? זה גם כתוב בשאלות הבלתי תלויות לינאריות. ב-A, וגם מספר העמודות, כן, זה נובע מהעניין של המימד, הבלתי תלויות לינאריות ב-A. אבל כדאי לדעת את הנושא. אז איך לחשב את הדרגה? אז פשוט מדרגים את המטריצה, כן? מרחב השורות לא משתנה, וכאשר אנחנו מגיעים למטריצה מדורגת, אז מספר השורות השונות מ-0, כן? המספר הזה זה בעצם רו של A. בסדר? טוב. אז מסתבר, כן, שניתן לחשב, נניח שיש לנו מערכת AX שווה 0, כן? מערכת הומוגנית, אז אתם יודעים, כן, שמרחב הפתרונות
של P של A, כן, קבוצת הפתרונות, זה תת מרחב, כן, זה תת מרחב של Rn, Fn, סליחה, כן, P של A, תת מרחב של Fn, יש n מנלמים, ואפשר לשאול, אז מה הדרגה, מה המימד, כן, עכשיו שיש לנו, כל פעם שיש לנו מרחב, אנחנו מעוניינים לדעת מה המרחב, מה המימד, ברור שמימד סופי, כי הוא מוכל ב-Fn, ו-Fn ממימד n, אז המימד הוא יהיה קטן שווה ל-n. אז יש נוסחה, שזה משפט 545, שהמימד של P של A, זה n פחות רו של A, כאשר n, כן, זה מספר הנעלמים, ורו של A זה הדרגה של A. בסדר? אז יש משפט שתראו, נשתמש כל הזמן במשפט הזה. טוב, אוקיי, אז זה מה שרציתי להזכיר. כן, כמובן זה לא במקום ללמוד, אני רק מספרת את הדברים האחורים. יש שתי שאלות שאני רוצה לפתור עכשיו, ממש. אז שאלה ראשונה. אז ככה, זה לא ראשונה, כי כבר עשינו שאלה ראשונה בנושא, אבל כבר פתרנו הרבה שאלות היום. TA, מטריצה מסדר M על N, ו-B, מטריצה מסדר n על m. ידוע, נתון, ש-n קטן מ-m, הוכח ש-ab לא הפיכה. אני חושבת שפתרתי את התרגיל פה, נראה לי, בידי כלים אחרים, כן, עם משפט 3.33, אבל תראו כאן אם הדרגה זה מאוד יפה, איך אפשר לעשות את זה. אז הפתרון הוא כזה. קודם כל, כדי לדבר על הפיכות, צריך מטריצה ריבועית. אז בואו נבדוק ש-AB אכן בריבועית. A מסדר M על N, B, אוקיי, אז היא ריבועית מסדר M. אז השאלה לגיטימית. טוב, עכשיו, מה אנחנו יודעים? יש שאלה שאומרת שמטריצה היא הפיכה, כן? A, B, אחד מהשאלות שהזכרתי קודם, הפיכה, אם ורק אם הדרגה שלה שווה למספר השורות או מספר העמודות. זה הגיוני ככה. מספר השורות הבלתי תלויות לינאריות זה בדיוק מספר השורות. וככה היא, סליחה, היא המטריצה, שקולת שורות למטריצת היחידה, כן? אז לכן אנחנו נראה שנוכיח שבעצם חורו של AB לא שווה להם, כן? קטן שווה להם. טוב, אז כאן אנחנו נשתמש בשאלות שהזכרתי. אוקיי, אז אולי תסתכלו בעמוד 87, זה מאוד יעזור. אז קודם כל, לפי שאלה 110, אז אנחנו יודעים שרו של AB קטן שווה לרו של A וגם לרו של B. ולכן אומרים מה שכתוב שם מינימום ביניהם. זאת אומרת, המספר הכי קטן משניהם, כן? אז זה קטן מרו של A, כן? רו של A, סליחה, רו של A ורו של B. אוקיי. עכשיו, שאלה, מה אפשר להגיד על רו של A? עבור כל, זה שאלה 109, עבור כל מטריצה, כן? הדרגה שלה תמיד קטנה או שווה למספר השורות ומספר עמודות. זאת אומרת, הכי קטן משני המספרים האלה, כן? מינימום בין N ל-M, וכאן יש לנו הנחה ש-M, מי קטן ממי? N קטן מ-M. אז לכן זה N. ובאופן דומה, רו של B קטן הוא שווה ל-N. לכן, כן, מכאן אנחנו יכולים להסיק שרו של AB קטן הוא שווה ל-N.
אוקיי? כי כל אחד קטן שווה לרו של A ורו של B. אבל N קטן מ-M, ולכן רו של AB קטן מ-M, ולכן על פי... לא יודעת איפה השאלה הזאת. אוקיי, זו שאלה 112. שאלה 112. רו AB לא הפיכה. בסדר? אז דוגמה, אני רציתי להביא את הדוגמה הזאת כי באמת משתמשים כאן בכמה תכונות של הדרגה, ואם מכירים, הם יודעים טוב לעבוד עם זה, אז אפשר לעשות את זה בצ'יק. אוקיי. ושאלה אחרונה. כזאת. נניח, יהיו AB, שתי מטריצות מסדר 5/5. בעלות שתיהן, בעלות דרגה 3. הוכח ש-AB שונה ממטריצת האפס. בסדר? אוקיי, זאת השאלה. גם, אגב, השאלה הזאת יכולה לעזור לכם בממן 14. אוקיי, בואו נראה. פתרון. אז מה דעתך, רן? נעשה דרך השלילה? אוקיי, אז דרך השלילה. זאת אומרת שנניח ש-AB שווה 0. אז זה כבר ראינו בממן 12, ראינו במפגשים פה, זה כתוב לי גם בכל מיני פתרונות של תרגילים. אם AB שווה 0, אז זה אומר שכל עמודה של B הוא פתרון של המערכת ההומוגנית AX שווה 0, נכון? זה לפי, אם אני לא טועה, לפי למה 3/11. אוקיי? אוקיי, אז לכן אפשר להגיד שהקבוצה של כל העמודות של B מוכלת ב-P של A. P של A זה מרחב הפתרונות של AX שווה 0. טוב, עכשיו מה זה דרגה? דרגה זה אומר, מימד. מימד של מרחב השורות ומרחב העמודות. כאן אני יכולה לדבר על מימד של P של A. אני רוצה להגיע למימד איכשהו כדי להשתמש בדרגה, נכון? כי דרגה זה, זה מימד של תת מרחב. אז פה אני יכולה לדבר על, על מימד של תת מרחב, על פה זה לא תת מרחב, אז אני לא יכולה. אז איך להגיע מקבוצה לתת מרחב? נעבור לספן. אז אם S מוכל ב-K, כן, ראינו בפעם הקודמת, ספן S מוכל בספן K. לכן הספן של העמודות של B מוכל בספן של P של A. אבל רגע, P של A זה תת מרחב. וספן של תת מרחב, זה התת מרחב, נכון? זה אחד התכונות. אז זה P של A. עכשיו, מה זה הספן של העמודות? זה... סליחה, טעיתי בכפתור, אין הפסקה. אז ספן של העמודות זה בדיוק מרחב העמודות של B. אז, הגענו לכך ש-W עמודות B, כן? מוכל ב-P של A. ולפי 5/29, אם תת מרחב מוכל בשני, אז זה אומר שהמימד של הראשון מוכל, קטן או שווה למימד של P של A. אוקיי? עכשיו, המימד של הראשון זה רו של B, קטן או שווה ל... אוקיי, רק שנייה, אני... צריכה עוד משפט כאן, איך, מה זה המימד של P של A? משפט 5/45 זה N פחות רו של A. מה זה רו של B? אמרנו שזה 3, N זה מספר הנעלמים, אז זה 5,
5 פחות 3, והגענו לכאן ש3 קטן הוא שווה ל-2, אפילו ב9:30 בערב זה לא נכון, וזה סתירה, כן? ולכן AB שונה מ-0. בסדר? טוב, אז בכל זאת הספקנו את התוכנית. אני לא אוכל לתרגל יותר את העניין של הסכום ושל קצת מרחבים, אז אני מאוד ממליצה, כן, שתסתכלו בממן 14 של 2010 ב' א', כן, באתר, שאלה ראשונה, כן, את החישוב של U חיתור W. אני לא הספקתי, זה כבר יותר מדי, אין לנו מספיק זמן. אז תסתכלו, שם יש דוגמה איך למצוא בסיס לחיתור של שני תת מרחבים. ולפעם הבאה לקרוא, כן, יחידה 9. בסדר? אם אתם לא מספיקים את הסעיף האחרון, לא נורא. בסדר? אבל תעברו לפחות על שני שליש של היחידה. זהו. אז תודה רבה ולילה טוב. להתראות.